היום הזוגיות מתחילה ונגמרת באינטרנט. הכל זה אפליקציות. אנחנו דור אינסטנט, כמו פודינג. אין יותר give and take. נגעת, נסעת, שעברת, שילמת. זהו. מה אתה אומר, חתיכוס? אחלה. יפה, נכון? יאללה, נעשה איזה שב, נעשה איזה סלפוש. תחזיק את המצלמה מפה. עזוב כסף עכשיו, מה ישרת? ביזנסמן. נשיקה קטנה. נעשה לך את זה כאילו עם טבעת. האמת היא שזה הסינר שלי. לא משנה. והדרת מפני זקן, נכון?